זה סשה, הוא מנכ"ל חברת אנטו פרוטק מאזור התעשייה בקיסריה. ארבעה עובדים בחלל קטן מול מחשבים. לכאורה, עוד סטארט-אפ. בפועל, סשה והצוות שלו מנסים לעשות משהו הרבה יותר גדול. תיקח את זה, כן. שמי סשה לוביצקי, אני מנכ"ל של חברת אנטו פרוטק, ואני מגדל זבובים. זה רימה מיובשת. זה גם טעים, כמו ביסלי בערך. זה קמח חלקים, זה תחליף לקמח דגים. זה השומן, תריח את זה. אוקיי. שזה ריח של בוטנים, נכון? ככה עושים כסף וגם מצילים על הדרך את כדור הארץ. הסטארט-אפ של סשה בביצקי מתיימר להציל את האנושות מעצמה, לא פחות, באמצעות זבוב. זבוב החייל השחור. זה זבוב שבא במקור מאמזונס, מדרום אמריקה, והוא ייצור מוצלח ביולוגית. אז הוא התפשט צפונה, בארצות הברית עכשיו אפשר למצוא אותו בטבע עד לגבול הקנדי. ובארץ הוא קיים גם כן בבר, כבר איזה שני מינים, ב-20 שנים האחרונות. כמו שאתם מרגישים, אנחנו מנסים לשחזר את התנאים של יער באמזונס, מ-28% חום, 63% לחות. הרעיון הוא די פשוט. בני האדם מייצרים כמויות לא נורמליות של מזון, שחלק אדיר ממנו נזרק לפח ויוצר נזק סביבתי. בעולם המערבי, בין 30-40% מהמזון הולך לפח. אז במקום לזרוק את המזון הזה, בואו ניתן לזבובים לאכול אותו. זה רימה שכבר, שנקרא עוד מעט בשילה לקציר. החברה של בביצקי רוצה להשתמש בכל אחד משלבי החיים של הזבוב. אחרי שהזבובים בוקעים מהביצים, הם גדלים לרימות. הרימות צריכות לאכול המון מזון בשביל לגדול ולהפוך לזבובים. הפסולת האורגנית שלנו היא האוכל שלהם. לכן זה הדבר הראשון שאנטו פרוטק מנסה לייצר. מפעלי טיהור פסולת מזון מבוססי רימות. כרגע יש לנו מפעל ברוסיה שמפרק כל יום 15 טון פסולת מזון, ומפעלים שנקים בהמשך זה יהיו מפעלים של 150 טון ליממה. פסולת מזון, אם לא מטפלים בה כמו שצריך, אם קוברים אותה באדמה, פולטת מיתן. מיתן הורס את האוזון בצורה הרבה יותר חמורה מפחמן דו-חמצני. החבר'ה האלה, as we speak, עובדים קשה להציל את כדור הארץ. אני מזמין אותך לגעת בזה, זה נחמד. נחמד? זה רוטט? לא, הילדים שלי הולכים למות. אתה לא מרגיש את החלק ממשהו גדול? אני בהחלט מרגיש, זו המילה שאני משתמש בה פה. חלק מהרימות, כשהן גדלות ובשלות, נקצרות על מנת לשמש למוצרים אחרים. למשל, בשביל להאכיל חיות. לפי הסטטיסטיקה של האום, לפי כל התחזיות, אנחנו צריכים כמעט להכפיל את כמות חיות המשק שאנחנו מגדלים עד 2050. צריכת הבשר בעולם עולה, צריך להכיל את חיות המשק במשהו. או בשביל להפיק חומרים לתעשיית הקוסמטיקה. זה שומן של רימות. עתיד שלו בתעשיית הקוסמטיקה, בעיקר. בביצקי חולם להשתמש בהן גם לצרכים רפואיים. זבוב החייל השחור, 215 מיליון שנה, חי בפסולת, מוקב בחיידקים ומצליח כל פעם לחסל את כולם בסביבה שלו. זה בעצם המערכת החיסונית שלו, ככה היא בנויה. אנחנו רוצים ללמוד ולהיות מסוגלים לטפל בבעיות חמורות. אחרי שהרימה גדלה מספיק, היא הופכת לזחל, ולאחר מכן לגולם, השלב הלפני האחרון בחייה. בסוף הזחל, אחרי כך וכך ימים הופך לגולם, זה בעצם מצב שהפעילות הביולוגית שואפת לאפס. כשיגיע הרגע הנכון, יבקע מתוך הגולם זבוב בוגר, שיחיה במשך ימים ספורים, יזדווג וימות. הנקבה תטיל כמה אלפי ביצים, ואז תמות גם היא. פה אנחנו מגדלים את אוכלוסיית האבות והאימהות. כל כלוב כזה גם כן, יש פה כמה אלפי זבובים. בשלב הזה הזבוב לא אוכל, אין לו מערכת עיכול בעצם, היא מתנוונת. הוא רק שותה מים. האורך חיים של זבוב בוגר זה, אמרתי לך, בין 5-8 ימים. ואם אתה מסתכל אחורה, מכל ממלכת החרקים, שזה משהו כמו 6 מיליון מינים, אנחנו בייתנו 2. דבורת הדבש ותולעת משי. והגיע הזמן שנתחיל להסתכל בכיוון הזה ולחפש שם אופציות ואלטרנטיבות, אם אנחנו רוצים להמשיך לאכול בצער ולחיות על הכדור הזה. כרגע החברה נמצאת עדיין בשלבי הראשונים. היא גייסה בינתיים כסף רק מהמשקיעים הראשונים שלה, ויש לה מתחרים שכבר התחילו לפעול לפניה. ובכל זאת, בגלל שאנחנו זורקים כל כך הרבה מזון,
בביצקי בטוח שהשוק הזה מספיק גדול לכולם. בעולם מייצרים משהו כמו 1.6 מיליארד טון של פסולת מזון בשנה, כך שיש מספיק לכולם. אני מאוד רוצה שיקום פה מפעל כזה, שאלף נטפל ב-150 טון ליום של פסולת מזון, נקטין את התלות שלנו ביבוא של קמח דגים בערך בחצי, הגיע הזמן שנסגור את הפער הזה ונתחיל לטפל בפסולת מזון בצורה איכותית.